שעות שמאוד היו חביבות עליו להפריע לי. מה מתקשר בלי הפסקה, ממש לא הייתה יכולה להיות סיטואציה של 10 דקות, רבע שעה, שאני יושבת ולא נכנסות איזה 2-3 שיחות ממנו. מה עשית? מה את עושה? איפה את? מי הוא היה רוצה לדעת כל פרט על החיים שלי? ממש מידת המעורבות שלו בשנתיים האלה, השליטה שלו במוח שלי. זה מפחיד, זה לא נורמלי. בטח לא נורמלי בין מעסיק לעובדת, בטח לא נורמלי בין מזכירה לנשיא. זה ברור. למה נתת לו להיכנס לשם? זה לא היה משהו שאפשר בכלל למנוע בעדו. יש לו בן אדם מאוד קריזמטי, הוא בן אדם גם מאוד כוחני. והוא ננעל על מטרה והוא מוכרח לדעת. אני צריך להגיד, כאילו, מה את עושה? איפה את? את צריכה לא לענות לבן אדם, את צריכה לנותק לו, מה זה נשמע לו הגיוני? אז הוא שואל, אבל עד לאט הוא כבר, מרוב שהוא היה מתקשר, זה כאילו היה כבר, הוא למד את החיים שלי בעל פה, את הסדר יום שלי. אבל באיזשהו שלב שיתפת פעולה? לא, לא שיתפתי פעולה. תשמעי, זה מקור הפרנסה שלי, זה מקום העבודה שלי. וגם, את נשאבתי לזה, כאילו, את לא נראה לך, לא הבנתי מה קורה. הוא עבריין מין, סדרתי. עשרות נשים עבדו לצד משה קצב לאורך השנים. רבות מהן נקלעו עמו ליחסים לא שגרתיים, כולן שתקו. למה דווקא א' היא זאת שפוצצה את המורסה והניע תהליך בסופו האזרח מספר אחד, יגיע אל מאחורי סורג ובריח. 7 שנים אחרי שהביאה לחשיפתה של אחת הפרשיות הדרמטיות בתולדות מדינת ישראל, אורלי טל רביבו מסירה מדמותה את חסות המשבצות ונחשפת. החברות שלי קוראות לי אינטרקונטיננטל, כי אני בן אדם נורא מנומס וכנראה אני כוח של חול, לא יודעת, זה מה שאומרים. כשעבדתי בענף השכרת הרכב, כסופרוויזר להזמנות רכב חול, בכל פעם הייתי הולכת לשירותים בקינג דיוויד. והייתה שם משלחת דיפלומטית שיצאה ככה בשיירות של וולבו עם נשיאותיים וכאלה, ואמרתי, זה התפקיד הבא שלי. פשוט לא ידעתי להסביר את זה, אמרתי, כזה אני רוצה עכשיו. אורלי גדלה בירושלים, בת 5, למשפחה מסורתית בת 6 ילדים. כשהייתה בת 19, שכלה משפחתה את אחותה הגדולה. בעקבות זאת אביה חלה ואימא חזרה בתשובה. לקח כמה שנים, מהרגע שראיתי את החלום שלי ועד הרגע שהגעתי. היא תמכה כלכלית באחותה הקטנה, וכשהייתה בת 27, הגיעה אורלי לארץ הפלאות. בדיוק התלבשתי על משבצת כזאת שהיא אפשרה לי ליהנות ממה שחלמתי עליו. בסך הכל, כל בן אדם יש חלום. 2 יום כניסתה לבית הנשיא יהפוך החלום לסיוט של חייה ושל אסיר מספר 141-89-89, משה קצב. נשיא המדינה זימן עצמו השבוע ליועץ המשפטי לממשלה מני מזוז. פקידה לשעבר הציבה בפניו תנאי ברור. כסף או תלונה על הטרדה מינית. שלשלות הדברים מתועדת והתיעוד נמצא אצלו. עובדים בבית הנשיא מספרים שנהגה להתבודד עם הנשיא בחדרו למשך שעות ארוכות. יצאתי לעבודה, מפרט של האוטובוס, אני רואה מחסום. אני עוצרת בצד, פותח את הדלת, כנראה בלש, וזהו. בקיץ 2006 נעצרה רביבו באשמת סחיטת נשיא המדינה. מרגע זה היא מתחילה לכתוב. פשטו עליי כאילו שאני עבריינית סמים גדולה. כאילו שחשבתי לברוח. חיכיתי לכם רבותיי, חיכיתי לכם 2. אחת העדויות המבישות ביותר ניתנת בחדר החקירות נגד נשיא מכהן ונראית כאן לראשונה. בעקבותיה תגיע בהמשך המשטרה 10 מתלוננות נוספות. פשוט דרש את זה. אני לא נמשכת לגברים בגיל אבא שלי. אותי זה מחריד שגבר בגיל אבא שלי חושק בי. אני לא רציתי את זה. מערכת היחסים הייתה אמינית. הייתה כפייה, וסליחה, לא רק המינית, גם הטלפונית וגם המפגשים. הוא אומר לי, תביא לי את החזה נייר ותיכנסי אליי, ואני אומרת לו, יש לי עבודה, אני בחזה מתעכבת עד מאוחר בלילה. לא לדאוג, אני הגיבוי שלך, תיכנסי אליי.
היא מגוללת את סיפורה מיום שהגיעה לבית הנשיא לתפקיד מזכירתו של המנכ״ל. מתארת את סיפור התקדמותה המהירה והתוודאותה למקורביו של קצב, ובראשם איש העסקים אורי יואלי. יום אחד הוא פשוט נכנס, אמרת לו כן, אומר לי, את רוצה להציע לך הצעה. אז אמר לי ככה, כשאת נכנסת ללשכה, אם לא אכפת לך, את יודעת, כמו איזה, כמו אחות, תהי כמו אחות לנשיא. אני אומרת לו, סליחה. הוא אומר לי, תגיעי לו בכתפיים, את יודעת, רק ככה קצת בכתפיים, תגיעי לו בעורף. אני מסתכלת, ואני אומרת לו, אורי, אתה לא בכתובת הנכונה. בואי, אני אגיד לך בדיוק מה אני רוצה. אני אומרת לו, מה? את רוצה שתהיה מאהבת של קצב. גבירותיי ורבותיי, כבוד נשיא המדינה, מר משה קצב, רעייתו, הגברת גילה קצב. קצב נוהג כלפיה באותה שיטה חלקלקה שתתואר שנים אחר כך בכתב האישום. התקדמותה המקצועית מקבילה למידת העניין שמוצא בה הנשיא. כשנה לאחר כניסתה למשכן, מקדם אותה קצב לתפקיד ראש לשכתו. אני הכרתי אותו כבן אדם נחמד, בן אדם חביב. בהתחלה הוא התעניין במשפחה שלי, אבא שלי היה נורא חולה, מה עושה אחותך, מה עושה אמא שלך וכו'. ולאט לאט, היחסים היו באמת נחמדים בהתחלה. אבל אחר כך מה שקרה הוא פשוט כיוון את זה למקום רומנטי, סקסי, מיני. מה את לובשת היום? איך את מגיעה היום? תלבשי חצאית, תלבשי מכנסיים, תבואי עם תחתונים, תבואי בלי תחתונים. דברים שאת, אני לא יודעת איך להגיב להם. זאת אומרת, אוקיי, לא להתייחס, אור לי להגיע לעבודה, לעשות מה שצריך וזה. זה ייגמר מתישהו, ידעתי שזה ייגמר, זה היה עניין של זמן מבחינתי. אני מלווה אותה קרוב לשבע שנים ממצלמה קטנה ובנקודות זמן שונות של הפרשה. שנים של חיפוש עבודה, של ייאוש, של בריחה מעצמה. נוסעת לחול וחוזרת, משתנה, מחליפה צבע שיער מפעם לפעם. עוזבת ובכל פעם חוזרת שוב לבית אמא. מה יש לצלם פה זה נראה זוועה, אני לא ממליצה. נורא שפרקת את המזוודות. דרך אגב, בשנה האחרונה עברתי שלוש דירות, אם זה מעניין מישהו. היא מתמסרת בקושי, חרדה מפרסום, ומתקדמת איתי כמו בחייה, צעד קדימה ושניים לאחור. אני כל הזמן רואה את התמונה הזאת של מזוז עם העובדת הזאת. אני לא הייתי מעיזה לבוא כמו שהיא לבישה. ועדיין אמרו את כל מה שאמרו. הצדק יצא לאור ויתאר את שמה של אורלי, כי אני יודעת מה הילדים שלי ומה הבנות שלי ומה הבנים שלי. גילה, הבנתי, הקפידה עלייך מאוד, לא? גילה, כן, הנה, אמא שלי יכולה להגיד לך, אני הייתי יוצאת מכאן כל בוקר, אומרת לה, אמא, אני מספיק סגורה? הנה, היא תגיד לך, תת מה זה עד לכאן? הייתי, מה שיכולה למתוח ולכסות ולהדק? איפה את מרגישה שדברים יוצאים משליטה? מגיע שלב, שאת חושבת שהוא עובר לשירותים, הוא בעצם עומד מאחורייך, והוא מתחיל לשים לך ידיים ולגלוש לך לחזה עם הידיים. אני לא, אי אפשר להבין את זה, ואז את מתנערת, את גם לא רוצה להיות ברוטלית ווולגרית, אבל את אומרת לו, מה אתה עושה? כאילו, אני אומרת לו, מה אתה עושה, משה? תחזור לכיסא. אז הוא מרפא, והוא הולך לשירותים, והוא חוזר לעבוד. את כבר יוצאת מהלשכה נסערת ובאלם. ואין מי לדבר, יאמינו לי, לא יאמינו לי, אני לא יודעת, זה אי אפשר להסביר את זה. ובפעם הבאה, אז הוא כבר יותר עם תעוזה, כי הוא רואה שבכל זאת חזרת ללשכה, ואת כנראה, ואז הוא עומד מולך, ובהתנהלות של שיחה על עבודה, ופתאום הוא מגיש לך יד לחזה. ופעם אחרת זכורה לי שבאמת נעמדתי בסמוך לספרייה, ופתאום הוא נצמד אליי מאחורנית. אני מדברת על מרחקים של שבוע, שבועיים, מסיפור לסיפור. וכל פעם כזה אני יוצאת הביתה, ואני אפילו אומרת, אני לא חוזרת מחר, ואני באמת לא מגיעה איזה יומיים או שלושה. בלילות מתקשר, ב-10, 11 בלילה. מה עושה נסי מתקשר? אובססיבי. אחרי זה נכנסת, וידענו מה הבעיה שלה. לא ידענו, הייתה יושבת אני ואחותה, היינו שומעים בוכה והכל, ולא הבנתי מה יש לה. סגורה בחדר ולא ידעתי בכלל. אני חושבת שהוא חייג אליי מעל 1,000 שיחות בפרק הזמן שעבדתי איתו, בשעות לא שגרתיות. למה את עונה? למה? לשיחות? הוא הבוס שלי, במסגרת התפקיד אני מוכרחה לענות. באחת בלילה? כן, ואם מחר לצורך העניין, קונדוליסה רייס רוצה לשתות קפה לא עם סוכר. אני צריכה לענות להכל, זה משרה שהיא סביב השעון. אבל את כבר יודעת שהוא מתקשר ומבקש למחרת שתבוא עם תחתונים. את יודעת שזה טבע השיחה. לא בהכרח. זה, נכון.
ומצד שני, יש עדיין את היראה של בוס. אנחנו חובבות מטבחים. השיחות שלנו התנהלות במטבחות. שכל יד. שזבר על התקופה היא. לא. כאילו בכלל היית בחיים, אין גופה. אני יכלתי לשבת 5 דקות? 5 דקות. היא סיפרה על הפרדות, היא סיפרה על, על, על כל מיני סיטואציות מסוימות שהם קוראים לה במהלך היום בעבודה. זה היה מילים מאוד בוטות, מאוד מטרידות. לא היה לה צבע בפנים, זאת אומרת. לא האמנתי כאילו, כאילו כבר לא האמנתי עד לאן זה עוד יכול לרקת. מה? אפשר היה לטטא אותך מהרצפה. לא. יותר נמוך בטח שאת לא תגיעי. ידעת שאבא שלי מאוד מאוד חולה, ואת אחותי הקטנה שאני עוזרת לה כספית. הוא פשוט ידע את הנקודות חולשה שלי, והוא ניצל את זה. הוא התחיל להם עליי במעמד על מקום העבודה שלי. ואז כבר הייתי בתפקיד שמאוד מאוד אהבתי. מאוד אהבתי, מה לעשות? אני צריכה להתבייש שאני אוהבת משהו? אנשים קמים בבוקר לדבר שהם אוהבים. אני מאוד אהבתי את זה. ושם, בנקודה הזאת, הוא התחיל לאיים, והוא התחיל בעצם לקח ממני את כל הכוחות שלי. זה היה כאילו כמו בגד, תלוי על חבל, די מריונטה, יכולתי, הוא יכול היה לעשות הרבה דברים בלי שאני יודע איך להגיב להם. בשעה 8 היה יורד הנשיא קצב לתפילת הבוקר. בשעה 9 מתיישב לאכול, וב-10 התחילו הפגישות. אותו יום בצהריים, היומן היה ריק, מספרת אורלי, רק היא בלשכה. כנסי אליי למשרד, הוא אומר לה. את האירוע הבא מתארת רביבו באופן זהה לאורך שנים. המשטרה האמינה לה, הפרקליטות לא. הוא התקרב אליי בצורה מוזרה. הוא בן אדם מאוד חזק. הוא קטן, הוא נראה לא מאיים, אבל הוא בן אדם עם המון כוח. השעין אותי ככה על המכתבה. אני אמרתי לו, משה, אני לא רוצה, אני לא רוצה. אני זוכרת שאני פשוט בכיתי, אני בכיתי. בגדים נפלו, ואני מתנגדת לזה, והוא בן אדם חזק, ואני אומרת לו, אבל זה לא ממש, לא ממש יושב שם, הוא לא שומע. הוא בשלו. אני שוקעת, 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 אני כאילו אפילו לא שומעת כמעט מה הוא אומר או מה הוא עושה. אין כמעט קרבה פיזית, זה... זה כאילו הכל בדחייה של... אני לא יכולה לתאר אפילו, זה... אבל אני רואה את החדר כאילו מסתובב סביבי, אני רואה את הספות, אני רואה את האזור של השירותים, אני רואה את היציאה של הפרוסדור לאולם, אני רואה את הדברים, אבל אני כאילו מסתובבת בחדר, לא, תעשי, שקט. רק שיגמר ושאני אלך משם ונראה מה אני עושה אחר כך. זה לא לוקח הרבה זמן. והיה שם אונס, מלא. יש הבנה? באותו רגע של מה קורה? אין כל כך הבנה. את יודעת שנקלט למבוי סתום, שהיו לזה סימני דרך, שלא חשבתי שהם יובילו לדבר הזה, אבל בגלל שכל כך כבר הייתי לחודה, לא יכלתי להימנע מזה. אני יצאתי משם צל של עצמי. וכבר ידעתי, אמרתי, אורלי, אין עוד פעם, צריכה ללכת מכאן. אבל באותו יום אני חושבת שנשארתי, אבל לא באתי אולי אחר כך כמה ימים. זאת אומרת, גם במחיר של כפייה מינית, גם במחיר של לשלם מחיר כלכלי, גם במחיר אני אמרתי שאני אשרוד את התקופה הקצרה, ואני כבר בניתי לעצמי את הדרך החוצה. בפעם הראשונה שהוא הניח לי את היד על החזה, אני ידעתי שאני צריכה לעזוב את המקום הזה, כי כבר הגבול בין מה שנקרא לשיחות ודיבורים הפך למגע בכפייה. ויגידו לכם כל העובדים בבית הנשיא, שלא היה יום שהייתי אומרת, אני עוזבת, אני עוזבת. באמת רציתי ללכת לשם. קרה מקרה. נכון. קמת, הלכת, למה חזר? הוא פשוט התקשר ואיים עליי, שאם אני לא אגיע ואם אני לא אופיע, אז המצבי יהיה עוד יותר חמור. ולא רק שהוא יפטר אותי, הוא גם יכפיש את שמי, ואני לא אמצא עבודה במלצרות אפילו. מישהו ידע שם מה עובר עלייך בתקופה הזאת? אף אחד לא ידע. אני לא יודעת, תנסו, פשוט שאנשים ינסו להיכנס לנעליים שלי. תשים מדינה, מקום מכובד. מה? למי אני אגיד מה? פחדתי ממנו. פחדתי מהבן אדם.
היה עוד מקרה כזה, ואני זוכרת שאחרי הפעם הזאת, זהו, אמרתי, אורלי, את עושה כבר משהו שהוא... מה זה רחוק? כאילו, לא ידעתי איך הגעתי לזה בכלל. כאילו, לא ידעתי איך הגעתי לזה. האם באמת התנגדה? האם אמרה לא? על זה קם, ובעיקר נפל תיק אורלי רביבו. זמן קצר לאחר מכן עוזבת אורלי מעכשיו לעכשיו את תפקיד חייה ונוסעת לחול. אמר לי, תבטלי את הכרטיס, אני אפצה אותך כספית, אני אחזיר לך את הכסף, אל תיסי, את עושה טעות, ותאמיני לי, אני ארדוף אותך. אישו השם כשנה, הרחק מבית הנשיא, אבל הפרשה לא מניחה לה. סיפרת לי גילה, נכון? כן. הייתי ממש בתקופת שפל, מבחינה נפשית. התקשרתי ואמרתי לה ש... הוא עשה מעשים מאוד מאוד חמורים, תקיפות מיניות. והתקשרת פשוט מתוך תחושת נקם. ממש לא נקם, מתוך תחושת אי צדק. היא אמרה לי, היא התחילה לפקוט. היא אמרה לי, מה, גם את? תהי בריאה, אני סולחת לך. היה בינינו קשר מאוד מאוד קונקרטי כשהייתי בחול, כי בסך הכל הוא הבין את מה שהוא עשה. והוא אמר לי, טוב, בואי אני אפצה אותך, תגיעי לכאן, בואי נמצא לך עבודה באותו סדר גודל, תתחילי, תשקמי את החיים, תחזרי למה שהיית. אורלי חוזרת מניו יורק, לאחר חודשים רבים בהם אינה מצליחה למצוא עבודה, מתנהלת השיחה הבאה. אחריה, תוזמן ללשכתו. אתה גם אמור להבין שאני לא יכולה לבוא ולהיות לא חדה ולא ברורה ולא אמיתית עם מה שאני חושבת שקרה לי ונעשה לי, whatever. בואי תגיד, יש לך רעיון, יש לך הצעה? בהחלט. שאני עוד לא שמעתי אותה? לדעתי לא. היא חיובית. בעיניי מאוד. מכשיר ההקלטה כבר מוכן במגירה בלשכתו, והפגישה שבסופו של יום תדיח נשיא מכהן רשומה ביומן הפגישות של קצב. אבל עוד לפניה, עושה רביבו שיחה לכאורה לא משמעותית עם מי שהיה בתקופתה יועץ התקשורת של הנשיא. נפגשתי עם רון בן ישי, אמרתי לו שנפגעתי מינית מקצב. הוא אמר לי, אם יום אחד תחליטי לכתוב איזה ספר, אני מוכן להיות המשכתב שלך. אני לא צריך לחשוב שהוא היה מופתע אפילו. אחר כך הוא רק אמר לי, תעשי לי טובה, אל תערבי אותי בסיפור, אני לא רוצה לקבל צו זימון לבית משפט להעיד על כלום, כי אני חבר של יואל. זאת אומרת שהוא כבר ראה הרבה הרבה צעדים קדימה, מעבר למה שאני ראיתי. אני פשוט כנראה לא הערכתי נכון את גודל הפיצוץ שעומד לקרות. זמן קצר לאחר הפגישה הזאת מגיעה שאילתה נפיצה לבית הנשיא. עיתונאית ידיעות אחרונות שואלת את הנשיא קצב על עובדת בלשכתו שלכאורה הטריד. הנשיא המבוהל פונה למזוז ומתלונן על ניסיון סחיטה. נשיא המדינה זימן עצמו השבוע ליועץ המשפטי לממשלה מני מזוז והגיש בפניו תלונה בגין סחיטה באיומים ועלילת שווא. אני בחיים שלי גמרתי. אני בחיים שלי מוטטתי. אתה, לא אני. אז הוא אומר לי... אמרת לו, מה? אז הוא אומר לי... אמרת לו, תדבר, למה אתה לא מדבר? הוא עושה לי תנועה ביד. כמה כסף את רוצה? הוא ישב כאילו הוא תלמיד בכיתה א', ביום הראשון שלו, מהודק כולו. ואז אני עדיין ממשיכה להתיח בו, עשית לי ופגעת בי. ולא יוחאים, עושים כדה העולם. אז הוא אומר לי, רגע, אז מה עם הכסף? אתה יודע, גם זרקתי מחיר שאני לא יודעת איך כותבים אותו אפילו. משהו באזור שאני לא יכולה לדעת אחרי זה. אני חושבת שמתה את הדבר, שאני מתחתת לדרוש. המחשבה באה ממקום של כעס, ממקום של ללבון. המינימום שהתחייבת זה לסדר לי עבודה שאני אוכל להתפרנס בחזרה, בכבוד. אין שום שלב שבו את אומרת אם לא תשלם אז? אני לא זוכרת, אני לא זוכרת שהיה דבר, ממש לא היה דבר כזה. לא הייתה סחיטה, זה לא דבר שהיה, זה לא קיים. אז איך את קוראת לזה? אני לא יודעת. שיקום, פיצוי. ולו היה מוכן אז, בנקודת הזמן ההיא, לשלם לך את אותו סכום שדיברת עליו, $200,000, יכול להיות שכל הפרשה הזאת לא הייתה קיימת? היפותטית, כן. מוסרית, אין מצב. זה לא היה משתיק את הסיפור. כשנה לאחר מכן תסגור הפרקליטות את תיק הסחיטה נגד אורלי רביבו, ותאשר שדרישתה מקצב היא אכן בקשת פיצוי ולא דרישת סחיטה. במשטרה, החקירה נמשכת. החוקרים מנסים להבין מה מהות היחסים בין הנשיא וראש לשכתו. שמוליק החוקר הרע אומר לי
הקצנת את הסיפור. אני חושב שהיה לכם רומן משולש ואת קינית. אני נפגעת עד עמקי נשמתי ובוכה ובוכה, והם אומרים לי, הצחקת אותנו, זה לא היה אונס. אבל אני לא אמרתי אף פעם שהיה אונס. אמרתי שהוא אילץ אותי, כפה עליי, הכריח אותי. מה לא ברור כאן? את ויתרת עליי, ויתרת על הכל בגלל איזה ש... טוב, לא רוצה להתחיל את הביקור. אתה משקר. לא, תאמיני לי. אני שקר, שנינו יודעים את האמת, שנינו שחקנים, אתה השחקן הראשי, מה שעשית, אני לא שחקן, אולי אני לא. מה שעשית, עשית הפרד ומשול, זה מה שעשית. טוב, נשבע לך שלא, נשבע לך. ואכפת לך שדרסת אותי באמצע, לא? אני מסבירה להם שהכל נעשה מתוך פחד, הוא נשיא ואני סתם מזכירה. ואני אומרת לחוקר, אם זה היה קורה לאחותך, לא היית מתנהג כך. והוא אומר לי, אורלי, בבית משפט, עורכי הדין שלו יקרקסו אותך. לתיאור שמתאר את אורלי מאז ועד היום, לא ידעה לתת שם בזמן אמת. במהלך החקירות היא מבינה שלמעשה מדובר באונס. אולי כל מה שקורה פה זה שאת נגררת לאיזשהם יחסים חולניים, עם הנשיא, קצת כדי להתקדם, או קצת בגלל שאת מרגישה מוחמת, קצת כי את נמשכת אליו או אל הכוח שלו. הוא בעצם מנצל את יחסי המרות ביניכם כדי לשכב איתך, אבל אונס זה לא. אני אף פעם לא אמרתי את המילה אונס. מעולם, גם לא בחקירות. אני תיארתי בצווים, אמרתי להם, רבותיי, אתם אנשי המקצוע, אתם תתארו את מה שקרה כאן. אני לא אמרתי שהוא אנס אותי. אני אמרתי לא, במצבים הנתונים. אני מספרת לכם את המקרה, ואתם תדעו להגיד לי מה זה נקרא. אני יצאתי משם והחוקרים אמרו לי, אורלי, זה אונס. לזה קוראים אונס. כשאת מתנגדת ואת לא רוצה, קוראים לזה אונס. את לא צריכה ללכת בסמטה חשוכה שמישהו יקפוץ עלייך. לאורך הפרשה, מי שמהווה את הצינור המשפטי והתקשורתי של אורלי לעולם, היא עורכת הדין כנרת בראשי, חברתה מתקופת לימודיהן במכינה. כמה חודשים בתוך הפרשה, מצטרפים בהתנדבות לסייע לאורלי יועץ התקשורת ניסים דואק והמשפטן רועי פלד. בוא נדבר בטיפה על טקטיקה. להם יש אינטרס לרכז את הסיפור בשאלת הבחורות. אנחנו צריכים כל הזמן להרחיב אותו. אנחנו צריכים להגיד, חבר'ה, הסיפור כאן זה לא הטרדות. אנחנו רוצים שיחקרו את החנינות. אנחנו רוצים שיחקרו את הקשרים של משפחות פשע. הוא היה בובה שלהם, והבובה הזו יצאה משליטה. הבובה הזו יצאה משליטה כי הוא לידיים ארוכות. אורלי היא המאוימת. אורלי היא המותקפת, וחשוב מאוד ברמת ההתנהלות שנשמור את אורלי חלשה. אולם מעמיד קצב סוללה של יועצי תקשורת ועורכי דין מהשורה הראשונה, הוא מתחיל קמפיין הכפשה אגרסיבי נגד רביבו. לא רוצה להגיד לנו את כמה מילים? זה הסיניקון, יש לה סיניקון. היה את עורך דין שרון הארי, שבא ואמר, יש לי עד שיכול להעיד על עיסוקה של א'. בעקבות זה נולד איזה תצהיר מנוקב כקברה. אין שם שמות, הכל חסוי, על מישהו שיודע על מישהו שהיא הייתה פעם זונה. אז אני אומר לך שזה היה העיסוק שלה. אתה יודע שאלף? אני יודע שהיא עסקה בזה נקודה. 23 בינואר 2007. זונה, זה מה שאמרו שהייתי. נערת ליווי, בושה, ביזיון, שפל המדרגה. שמישהו יעצור את הבהמה הגסה והפראית הזו קצב. אני רוצה להגיד דבר אחד למתלוננות בעבירות מין. שלא תעיזו לדבר, תסתמו, תקברו עם הסוד שלכן. הרי ממילא יעלילו עליכן, וינסו להוציא אתכן שקרניות, זונות, חולות נפש. רביבו טבעה את עורך הדין שומרון על הוצאת דיבה, זה חזר בו מדבריו והתנצל. במקביל למסע ההכפשה, מכתב אנונימי מגיע לתיבת הדואר בביתה, ובו ניתנת לאורלי המלצה ידידותית לשנות את דרכיה. על החתום, ידיד אוהב. בשעת בוקר מוקדמת, אדם זר דופק בדלת. דפק אדם בדלת, בלבוש חרדי, מחזיק תפילין ביד. הבת שלך כאן, אז היא אומרת לו, לא, מי אתה? אז אומר לה, תגידי לה שתשתוק, וכדאי לה שתשתוק. כל האיומים וכל הדברים האלה זה עושים לי רע מאוד, כי אני פוחדת. פוחדת עליה. אמרתי לו, אני הולך חושבת שאני הולכת למשטרה להתלונן, שהיא חוששת לחייה. אם יקרה לה משהו, אז באמת יהיה לו הבעיה איתי. אין הם מזהים שהיא החוליה החלשה. דרך אגב. מכיוון שנייה רגע. היא החוליה החלשה? כן. לא, אנחנו במקומה, גם אנחנו לוחצים עליו. זה בדיוק מה שאנחנו נעשה, אנחנו עוזבים את האחרות, ואנחנו מתרכזים רק באורלי. למה? כי היו שם המון דברים שנאמרו לכל מיני כיוונים.
בתודעה הציבורית אומרים, רגע, אם זה קרה, אז באמת למה היא חזרה? הייתה פעם אחת, היא הייתה חרף רצונה, אז למה הייתה עוד פעם? ולמה הייתה עוד פעם? יש לכם תשובה? יש תשובה, ואנחנו מבינים את המורכבות שלכם, אבל אנחנו יודעים שברגע שהם מבודדים את זה, אז זה נראה פחות טוב, זה נשמע פחות טוב, ולכן בצדק, בצדק. במקביל מתחיל הקמפיין להעלות ספקות באשר לגרסתה של אורלי. מתוך תמימות או חוסר ניסיון, מי שקורא לאורלי את הבור זו היא עצמה. אין שום הקלטות, באמת? לא, יש לי 12 הקלטות, אבל... שלי? שאני מגיטה אותו. כן, אבל סליחה, עם כל הכבוד, היא לא שמרה העתק. זה לא ששמעת לי, את עם היושר שלך, תני להם הכל, תני להם הכל. נתת לי הכל. לא שמרנו שום. לא, אתה אפילו לא עשיתי לי עותק. תאמינו לי, אתן, רק על העובדה שלא שמרתן עותק, הייתי קולה אתכם כאן במשרד לכל סוף השבוע. אני לא צוחק. אני לא חשבתי שאלותי. אני לא חשבתי שאלותי. עם החתולים מאחור. באו בצו חיפוש לבית. אני אמרתי להם כל הדברים לאחים כדי שכשהם יבואו בצו חיפוש לא יהיה לנו בעבודה. הכל אין. חזקה ביותר, שאומר שם היום אחד, נשב אני ואת. יבוא יום שאנחנו נשב ונדבר שיחה אמיתית, כנה, פתוחה, חופשית. ונצטרך לראות מה קרה, כי אנחנו שנינו עדיין בתוך מערבולת גדולה. אני בכל אופן, בעניין הזה. כל שיחות הטלפון המוקלטות האלה, לאנשי הפרקליטות, הן נשמעות כמעט כמו ריב בין אוהבים. בעיה שלהם, מה אני יכולה להגיד לך? אני הנושא הנדון. אני אומרת לך, זה לא היה ולא נברא. זו גם בעיה שלך בסופו של דבר, כי לכן לא נכללת בכתב אישום. נכון, מה לעשות? לך, יש גם את רשתית. יש את הפסיכי של מחר בבוקר, את הפסיכי של היום בצהריים. מה הקשר? זה כולם על האצבע הקטנה אני מסובבת. סתם מתוך שעמום. אבל אם אני עושה גדרים נוספים מעבר לאצבע. אני לא עושה. לא עושה. לא עושה. כן. כן. לא עושה. אז מה? אז מה? אז אל תגיד לא עושה. מה הקשר עכשיו? סליחה. אז זה רק מראה שלא יש את הפיצויים האלה. סליחה, אתה נשוי, אתה מזין את זה? זאת שיחה בין מזכירה לנשיא? יש לך פיצוי? היו תקופות שהיינו מיודדים. אני לא אמרתי שאני משחירה את הדמות שלו לאורך כל התקופה. את יודעת, לבן אדם יש איזשהו סף של קיבולת, והרגשתי שעד נקודה מסוימת אני מקבלת את זה, ואני יכולה לעמוד בזה. הם ממשיכים לאיים, אתם לא יודעים מה אנחנו עומדים להוציא. הם כבר דיברו על מסעיות של חברות. זה אמרתי לך, זה העדות של... את הטעות הקשה מכל עושה אורלי כשהיא מפנה את המשטרה לשתי חברות שפגשה כשברחה לניו יורק וסיפרה להן שם את גרסתה. כי אני סיפרתי לה את האמת, אני כאילו הבן אדם הראשון שפתחתי בפניו פחות או יותר את הסיטואציה ואת הדברים שחוויתי, היא הייתה שם. התחברתן שם? כן, אני משם הכרתי אותה, אני לא מכירה אותה קודם. מגיעה לארץ הבחורה, אני מפנה את העדות שלה למשטרה, אני מקשרת. אז היא מספרת שמדובר ברומן, שמדובר באהבה. אני לא מפחד לזה שתגיד שהיה רומן. הבחורה שמכירה אותי 4 חודשים. בדיוק. אני מפחד לזה שתגיד שאורלי הייתה מאוהבת בו. זה מה שהיא אמרה. יש לי פה הקלטה להשמיע, נשמיע להם. כן. יש פה עוד שמוע, איזה בחורה, יש לכם יפה. אומרת שאני, מה ציפית שאני מתנגיד לך בחקירה? לא, מייד ישבת לשם. שתי בחורות באות ואומרות במשטרה, אנחנו לא יודעות על שום הטרדה מינית, בוודאי שלא על אונס. איך את מסבירה את זה? אני הייתי פצועה נפשית. איך אפשר בכלל לתאר את זה כמו רומן? אני הייתי בן אדם ממש אומלל. יש רומנים שנגמרים במפח נפש. את הולכת סחור סחור סביב אותה שאלה. לא היה רומן. כי הוא עם שניסים, אתה יודע למה היא מדברת ככה? כי הוא המשיך להתקשר כל הזמן הזה. ואני מדברת איתו, כי אין לי מה לעשות, כי אני צריכה, א', הייתי צריכה את המכתב המלצה, וב', זה היה סמוך מאוד לחזרה שלי בארץ שהוא הבטיח לי לעבודה. אז היא הייתה, היה לה רושם שאני לא תוקפת אותו אמנם, אבל גם לא הייתי נחמדה.
אז הוא היה מתקשר 3-4 פעמים ביום, אני בחול. במשטרה נשאלת אורלי על אותה עדות של חברתה מניו יורק. כך החוקרת. עוד אומרת העדה, הוא היה קורא לה לחדר והם היו מקיימים יחסים. הוא נתן לה להרגיש שהוא אוהב אותה וזקוק לה, והיא מאוד אהבה את זה. אמרת דבר כזה? ממש לא. זה אפילו לא הגענו ל... אני לא זוכרת אפילו סיפרתי לה שהיה יחסים. או שאולי בעצם כן אמרתי לה, אבל בפירוש, במסגרת... במסגרת ההתעללות והכפייה. נהניתי מזה? מה נהניתי מזה? מחריד אותי לחשוב על זה שנהניתי מזה. מי שנהנה לא עוזב מקום עבודה כזה יוקרתי ומכובד. אם היה לי כזה רומן מקסים, לא הייתי נשארת שם. מי שטוב לו במערכת יחסים, נשאר שם ונהנה מזה. לא סובל מזה. ופה זה הייתה מערכת, לא מערכת יחסים, זה היה קשר חד צדדי. איזה סיבה יש לי לברוח, לא רק שיכולת להישאר בארץ, לחול ברחתי. האם יש עדה שאנחנו יודעים בוודאות שיוכל לסתור את מה שאומרת? מצא את החסר, משלם את החסר. כן, ומתי אתם מכירים? מגיל 15 בערך. כשאורלי היה לה רע וזה, היא הייתה מגיעה לתל אביב, הוא היה מתקשר כל הזמן. אני לא קישרתי. לא ידעתי את הסיפור אז, לא ידעתי את הסיפור. ובאחד הפעמים אחרי שהיא כן הוטרדה או משהו, כי הייתה אצלי מאוד נסערת, שומעת אותו צורח בטלפון. אני אמרר לך את החיים, את שומעת, תחזרי לפה, תחזרי. אני זוכרת שעתיים רק החזקתי את הסיגריה, בלי להדליק אותה מרוב ההלם. אמרתי לה, מה זה? מה זה? מה עוד בעייתי אם יכולים לשחרר? את מכתב התקשורת? אבל אתם חייבים להבין דבר אחד. כל המתלוננות שלחו לו מתנה. גם השיטה הזאת של קצב תתואר באריכות בחומר החקירה נגדו. על מנת לקבל מכתב המלצה, התבקשו עובדות ומתלוננות פוטנציאליות לנסח מכתבי תודה לנשיא ולעיתים לקנות מתנות. בשעת הצורך ישמשו אלה כראיות נגדן. הוא אמר לי, הבאת לי מתנה? אז אמרתי לו, לא, למה שביא לך מתנה? אז הוא אמר, תראי, איך אני יודע שאת רוצה להיות חיובית עם אנרגיות טובות ואת לא רוצה להזיק לי? בתוך תוכי אמרתי, אורלי, לא משנה, תמותי עם זה כבר. אבל תוציאי מזה משהו. הדרך אגב, חצי מההודעה היא כתובה, היא מובנית בכרטיס. אני רק הוספתי כמה מילים כדי שבאמת יחשוב שאני בצד שלו. הוא לא עשה לי שום דבר רע. אני לנגד עיניי ראיתי את הפרנסה שלי, מקום עבודה. הוא הבטיח לי משהו שפוי ויוקרתי, לא פחות מהמנהלת לשכה. נתתי לו את זה, בזה נגמר הסיפור. מדינת ישראל מואשמת בעונש ובעבירות מין חמורות. הפעם הראשונה בתולדות המדינה, המתלוננת הראשית שפתחה את הפרשה הזאת, היא כבר לא מופיעה תחת הסעיף אונס, אלא תחת הסעיף של בעילה אסורה. בינואר 2007 מפרסם מזוז את טיוטת כתב האישום ובו האשמות בעניין ארבע מתלוננות. האשמה באונס, בהטרדה מינית ובמעשה מגונה בכוח. בנוגע לאורלי מבית הנשיא, מואשם קצב בבעילה אסורה תוך יחסי מרות. אברבנאל דפק אותנו. בתכלס, הסעיף החמור יותר, הוא רצה להימנע ממנו. לא חשוב, אני מכבד את ההחלטה שלהם בכל מצב. בוא נחכה לגב השימוע. איך עוד יודעת אתה מתחילים מאוד? אחרי זה יורדים להתרדה, מהתרדה יורדים סתם, עובד ומעביד, לא עובד ומעביד לאן, נשתה לזכות אותו, תפקידה, אולי זה להעביד להעביד. מתי איזה פקולטה סיימת? כן, קיבלת ממנו. אנו מאמינים שהיועץ המשפטי ישנה את עמדתו בשימוע. בחיים. כשנשמע את עמותינו. המינוח הזה, בעילה אסורה בהסכמה, אני שמעתי מילה הסכמה, רציתי למשוך את השערות שלי. איזה הסכמה? על איזה הסכמה, היא אמרה לי, ואז אברבנאל הסביר לי, לא, המילה הסכמה זה מה שמתאר את המצב מכוח החוק. פשוט אין לי מילים אחר להשתמש, מילים אחרות להשתמש בחוק, חוץ מלתאר את המצב הזה כך. לסוף לציונות, תועיל אתה למדין, דיברת מספיק, הערב אני מדבר, אתה דיברת 6 חודשים מספיק, עכשיו אני מדבר. קראתי למיקרופון. לא נעים לך לשמוע את האמת, ערוץ 2, זו הייתה בשבילם יוקרה. פרסטיג'ה לעבוד במוסד הנשיאות. הן האמינו שהן מגיעות פה לפסגת הקריירה שלהם. קצב מכחיש את כל האשמות נגדו.
חודשים אחר כך מגיעה המכה הקשה מכל, מזוז מגיע לעסקת טיעון מקלה ושנויה במחלוקת, ומעיף את אורלי כליל מכתב האישום. 18 ביולי 2007. קוראים לי ערב קודם מהפרקליטות, והברבנל בקורח פולט לעברי. החלטנו למחוק אותך מכתב האישום. כן, למחוק אותך. ועירית, מאוססת, לא מתערבת, עיניים מדברות יש לה. היא לא בצד שלהם, אני חשה את זה, אבל היא חלק ממערכת מתונפת. היא, בפגישה הקודמת, אמרה לי, מהרגע הראשון שהתיישבת כאן והתחלת לדבר, האמנתי לכל מילה שלך. אז מה קרה? מה קרה? מנובלים, מושחתים. וכבר הוא מודיע לי שתכף תצא הודעה לעיתונות, ויומיים יהיה רעש, ואחר כך זה יירגע. טמבל, זה החיים שלי. בחקירה של המשטרה, השוטרים מאמינים לך. כן, בוודאי, אחרת הם לא מגישים המלצה חיובית להעמדה לדין. והפרקליטות לא קונים את הסיפורים האלה. אין לי מושג, לפי העובדה שאני לא נמצאת שם, כנראה שהם לא קונים את הסיפור הזה. למרות שהם מכירים את השיטה, הם מכירים סיפורים דומים מאוד, הם מאמינים למתלוננות אחרות ולך לא. תשאלי אותם. 28 ביוני 2007. מסיבת עיתונאים אומר ניסים, היום זה היום, אין זמן אחר. את מדהימה אותי, אני חלמתי עלייך בלילה בזמן ששכבתי עם גיל אשתי. מדובר על בן אדם שהיה יושב מדי בוקר, מוציא את איבר המין שלו ואומן הער בו, אומן הפנף בו, וגם אומר לי, בואי תשבי, בואי תגיעי, בואי תלק... יש לי אחייניות בבית, יש לי משפחה, אני לא יכולה להגיד את הדברים האלה. האשמה כלפייך הייתה שאימצת גרסאות של מתלוננות אחרות, שקראת או שמעת. מגניב, אבל אני הראשונה, אז איך יכול להיות? והעצמת איתן את הגרסה שלך. את מבינה למה קשה היה למשפטנים להעמיד אותך על דוכן העדים? העדה שהבאת וסתרה את גרסתך, שיחות הטלפון המוקלטות האלה שיכולות לחשד כרומן, השינויים בגרסה שלך. עוד הפעם, את שוכחת דברים, את נזכרת בדברים, דברים שוקעים, דברים צפים. בעיניי לא הייתה סיבה מוצדקת וממשית שאני לא אהיה שם. בעקבות עסקת הטיעון ומסיבת העיתונאים, התקשורת מחבקת את אורלי, עשרות אלפי נשים יוצאות לכיכר. אבל עסקת הטיעון עומדת בעינה. בשמונה באפריל, יום פתיחת המשפט, קצב מתמאמר. קצב סב עם רכבו הלוך ושוב במגרש הרוסים. יש דיון. וכך אמר קצב להרכב השופטים. אני בוחר לחזור בי מעסקת הטיעון כי אני רוצה להיאבק על חפותי. אנחנו חוזרים היום לאותה נקודה שבה היינו ערב החתימה על הסדר הטיעון. בימים הקרובים אנחנו נחליט על הגשת כתב האישום בפרשה. אני נורא שמחתי שקצב פוצץ להם את העסקה. סוף סוף הם מקבלים איזה בום לפנים, הם אנשים שצריכים היו כבר לעמוד על דעתם. הפרקליטות מוחה את הרוק מהפנים ומגבשת כתב אישום חדש, גם בו אורלי לא נכללת. במחאה על ההחלטה הזאת, הפרקליטה עירית באומהורן, שמאמינה כי ללא אורלי לא ניתן יהיה להגיע להרשעה, פורשת מהתיק. מצד אחד יצאתי מכך שעורכי הדין כופפו את הצדק. זה כמו... לקבל סתירת לחי מצלצלת מבן אדם שאתה הכי סומך עליו. הם בעצם הקול שלך והפה שלך. מצד שני, אני יודעת שבלעדיי הציבור בישראל לא היה נחשף למעלליו של משה קצב. רגע, במקום מעלליו, איך נעשה את זה קצת יותר... אני רוצה יותר חזק. עכשיו? כן, זה הכי אמיתי, זה מה שאני מרגישה, אתה מבין? השאלה זה ב-100%? כן. מה עכשיו ניסים? איך היא ראה עם זה עד הסוף? זה? חנתך לדעתי? חנתך, רגע, אני רק מבדם החבר'ה שלי שהם רוצים את זה החוצה. זה הכל. ביטל, הרגע, אני אביא לך למי את מעבירה. ברוכים וערוכים. לכל התוכניות. שלום, אני רוצה להכתיב הודעה למספר ביפרים. התאכזבתי מכך שעורכי הדין כופפו את הצדק והאמת. לטרמינולוגיה הזו חיכיתי. מדינת ישראל נגד משה קצב. וזה קוראים ניצחון. זה בכלל לא משנה אם אני שם או לא. וכל מה חשבתי שאני אעבור, שאני תכף עוזבת את הבית, שאני תכף חוזרת לשגרה, שאני תכף מוצאת עבודה, שאני תכף חוזרת לחיים.
הקלפים והטוביר שהיו לי, אז בואי תראי. החדר שלי נשאר כאילו אתמול נחתתי. מה את מחכה שיקרה? זה עבודה. אני צריכה להגיד לה. ניסים. איך עבר עלייך היום? באמת, לא הרבה. הלכתי בבוקר לרעיון עבודה. מה אני אגיד לך? שכר בסדר, שעות בסדר. כרגע אני צריכה להתעסק במשהו, כן? חברים, השגרה, השגרה הייתה טובה לך. זהו, את כבר מסתובבת בעולם כאלף? לא, לא, אבל אני החזרתי לקורות החיים את התפקיד שלי כמנהלת לשכת הנשיא. באופן טבעי, אנשים שואלים אותי, את אלף. אז אני אומרת להם, אני אחת המתלוננות. אלא אנשים נשמטו את הלסת. אוקיי, אז אנחנו נשתמע, נהיה איתך בקשר. זה לא עושה להם את זה שאני אלף, בואי נגיד ככה. זה כנראה מפחיד אותם. ככה נראים הלילות, חברות. עוד אוכל דייטים. דחיתי דייט היום. למה? אני חשק. כרגע. איך בדייטים את מציגה את עצמך? לא הגעתי לשלב הזה בשנתיים האחרונות שאני צריכה לספר מי ומה ולמה. בטח שיש את הלבטים האלה, כאילו איך גבר יגיד לזה. בספטמבר 2009 מתחיל משפטו של משה קצב. הנשיא השמיני של מדינת ישראל נכנס היום אל היכל בית המשפט המחוזי בתל אביב כנאשם בביצוע אונס. אורלי מנתק את עצמה מהאירועים, ממעטת להתעדכן בפרשה ומנסה עדיין לשקם את חייה. נשמח שכל יום במשפחה שלו, שיהיה לו יום שחור, יום אבל, לא, לאשתו, לילדים שלו, פרקליטים שלו. אני כל כך שונאת את האנשים האלה. תחת כל עץ רענן הם הכפישו אותי. מאחלת להם שכל יום רע יהיה יותר רע מקודמו. שמראו רק רע באדמה הזאת. בעצם כל הסיפור הזה היום, גם בנקודת הזמן הזאת, לא רק שמשאיר אותך מחוץ לעסק, גם את ציבורית, תקשורתית, סחטנית, שקרנית, לא אמינה. איך מתמודדים על זה? זונה. זונה. שכחת. איך מתמודדים? מתמודדים. אני חלמתי חלום לפני שבוע, כשאני עוברת דרך בית הנשיא, הפסיכולוגית שלי נמצאת באזור. וכשאני עוברת משם, אני רואה פועלים שבונים במרפסת. אני אומרת להם, מה אתם עושים? איך אתם משפרים את התנאים שלו? למה אתם נותנים לו עוד איכות חיים? ואומרים לי, גברת, את תתעצבני, אנחנו רק מכסים את השמש ממנו, שלא יהיה לו אור. שלא יהיה לו אור, אסור לו אור. אמא שלי אמרה, זה בצוהר, לוקחים לו את השמש. אני מקווה. לכל. בית המשפט מרסק את כל הגרסה שלו, סנטימטר אחרי סנטימטר. ואם זה, ואז מה אתה אומר? מה זה יהיה? זה מסתמן אונס. אתה לא בטוח? השורה התחתונה, הוא מורשע בשתי עבירות אינוס. בשתי עבירות אינוס ומעשה מגונה בכוח. אורלי. היום מתחיל התיקון. אמא מול הטלוויזיה, אני צורחת, צורחת מהלם, מנשקת את אמא. יש אלוהים בשמיים, זה מה שאני יכולה להגיד בבוקר מטורף כזה. ריקי! תגידי לריקי!
חיכינו ליום הזה. אני מאחלת לך משהו אחר. חילוי את המזל. אמן. הראש שלך לא יעשו פסקויות האלה שיחנק וירקב בכלב. ולעשה חיינה גם לך. אמן. כן, מה נשמע? איזה שמחה לשמוע אותך. באמת? איזה מוטה. נכון, נכון. מה זה אש? זוכר שאמרתי לכם, אתם מתנהגים ככה כי זה נשיא המדינה. אתה זוכר? כי פחדתי שאתם כאילו חוששים מפניו בגלל המעמד שלו. ואחר כך שקראתם אותו בחקירות וראיתי שזה זורם כמו שצריך, ידעתי שאתם צוות מהסרטים. לא אכפת לי שצרחתם עליי קצת טוב, אבל זה היה שווה את זה. תודה רבה, תודה, תודה, תודה. ואם זה בא ממכם, זה בכלל. עכשיו אני, מה זה נושמת? כאילו, נושמת. חיי. בתחילת הדרך, אני הייתי זו שפגשה אותם בתחילת הדרך, ויום אחד נאלצתי אני להודיע לה שאוקיי, את יוצאת מכתב האישום. בבקשה. אז אני מניחה שיש לה בליבה עליי, ובצדק. לא בוער לך לדבר, להגיד? אני לא כל כך מתה על הטייטל הזה. זאת אומרת, של נושאת דגל המחנה. אני לא רציתי שאלה יהיו החיים שלי, זה לא תוכנית ריאליטי. זה משהו שעברתי איתו טיפול. ואני רוצה לא להתעסק בו יותר. נוח לי להדחיק את זה עכשיו, לא בא לי להתעסק בזה יותר. שבע שנים אחרי שהתפוצצה פרשת קצב, פוגשת אורלי שוב את הפרקליטה עירית באומהורן שטיפלה בתיק ופרשה. אולי זאת תיתן מענה לסימני השאלה שנותרו בה מאז. איך קרה שדווקא היא שהביאה לחשיפת הפרשה, נותרה מחוץ לכתב האישום. יריק. גם אצלי ישן. אני זוכרת כאילו עלמו לי בראש בפטיש או משהו. אני לא הבנתי למה אני בחוץ. זאת הייתה פגישה טראומטית גם עבורי, אני מוכרחה לומר. בסופו של דבר, כשלא השאירו אותך בכתב האישום, זה לא אומר שמישהו אמר שלא האמינו לך. מישהו אמר... זה הרושם המיידי שנוצר, גם בתקשורת, גם בסביבה שלי, אני הרגשתי שמתחילים לפקפק, זה... תראה, כמעט כל מתלוננת, יש איזשהם בעיות בעדות שלה. לפעמים מתלוננת מדחיקה, לפעמים מתלוננת מנסה לתת הסברים אחרים. אני מסכימה עם מי שאמר שיש בעיות בעדות שלך, אבל אלה בעיות שמתמודדים איתם, ובוודאי שאפשר להתמודד איתם כאשר אנחנו מדברים על תיק שיש בו כמה וכמה מתלוננות. את פתחת תיבת פנדורה, זה את שעשית את זה. זאת התחושה שלי, זה מה שאני מרגישה כשאני נמצאת ביום טוב. אבל ביום שאני מלאה ספקות ואני רואה את החיים שלי, איך לא קרה איתם כל כך הרבה, או הנזק שנגרם לי בעקבות כל זה. אבל בסוף, בסוף, בשורה התחתונה, הניצחון הוא כולו שלך. חושבת שזוקפים את זה לזכותי? חד משמעית. אני, את יודעת מה? אני זוקפת את זה לזכותך. מדוע הייתה זו דווקא אורלי רביבו שבניגוד לנשים רבות לא הצליחה להכיל את מעשיו של קצב ולהמשיך הלאה? לא אז כשעזבה את הלשכה ולא היום. האם זה האומץ שהיה לה לטבוע את אלבונה? ואולי זאת התמימות. אולי זה משהו באופייה שלא מניח, התדמית שדווקא בה או ההכרה שלא זכתה לה כקורבן. פה יש לי ממלכה קטנה, זה חמוד, ובאמת אין לי הרבה... אבל זה לא מה שחשבתי שהייעוד שלי. אני חשבתי שאני הולכת להיות דיפלומטית. זאת אומרת, זה מה שחשבתי, זה מה שרציתי. זה זעיר אנפין לעומת מה שעשיתי. לפני 10 שנים הגיעה אורלי רביבו לראשונה לבית הנשיא. היום היא בת 37. היא רווקה וגרה שוב עם אמה בחדר נעוריה, עובדת כמזכירה במשרד תיווך ומשלימה הכנסה בבניית ציפורניים. ואולי זה המרחק שבין החלומות שהיו לה ובין המציאות. חזרתי. הביתה. כנראה שעדיף כאן בינתיים. נראה לי יותר... תמיד רציתי